קודם כל, תודה לכולכם שהגעתם. אנחנו נשתדל להיות קצרים וחשובים. אני לטובת אנחנו בגלל מגבלת הקורונה, כמובן הגבלנו את הכניסה לפה, אבל אנחנו משודרים, אז אני רק לצורך הפורמליות, אני רק אציג אתכם. בסדר, חברים? אני אתחיל מפה. מרום שיף, יושב ראש הנהגת ההורים הארצית, לידו בחור שכבר כבש את ליבי בשיחה הקודמת, אביתר לרנר, שהוא יציג את עצמו, מה הוא עבר, ויותר חשוב מזה, מה הוא עשה לאחר מכן, ואיך הוא הפך להיות בעצמו כתובת לכל כך הרבה, כתובת תומכת לכל כך הרבה אנשים. אז תודה, אביתר. אני מתחיל בניצב משנה או בעורך דין? אותי זה תמיד מטריד. הדברים הכי לא חשובים. לא, אופר זה בסדר, אבל אנחנו צריכים את זה. ניצב משנה, עורך דין אופר מסינג, שהוא ראש מחלקת נוער ומשפחה במשטרת ישראל. חברנו, דוקטור צח סלור מהחוג לחינוך וחברה, מי שבעצם מתמקד בנוער בסיכון, וגאוות הקריה, אם מותר לי להגיד. מותר, נכון? לא, אנחנו נגד פרגון בגדול, אבל פה מותר. מאור צור, מי שהיה ראש דסק הפלילים של ערוץ 13, והיום הוא סמנכ"ל פיתוח בסייף סקול, סמנכ"ל פיתוח עסקי, נדבר על מה הוא עושה וכו'. הוא פה מהצד לא הפלילי, אלא החינוכי, ועינת לוי, שהיא מנהלת חטיבת ראשונים, הראשונים, בבית הספר בגני התקווה, נכון, בגני תקווה, התקווה, בדיוק. תודה, עינת. ברשותכם, אנחנו נתחיל עם אביתר. יש שם עוד מיקרופון, נכון? אתם סמנו לי, חבר'ה, אם יש בעיה, בסדר? אביתר, אם תוכל אתה ככה לשתף אותנו שוב בגבולות שלך, במה שאתה רוצה, וגם הם... טוב, כבר הכנו אותו, נדבר. אתה לא צריך אותי. אז קודם כל שלום לכולם. אני אביתר, בן 18, ואני מתמודד עם תסמונת טורט. אצלי זה עם קולות שורים כלפי חוץ, יכול להישמע כמו נביחות או שיוקים. וככה אני התמודדתי באמת לאורך כל שנות התיכון שלי, מכיתה זין עד כיתה יוד, שבעצם החלטתי שאני עובר לחינוך מיוחד עקב זה שלא הייתי מסוגל להגיע לבית ספר. קודם כל שמח שהדבר הזה עולה על הפרק, זה לא מובן מאליו. אני בעצמי לא חוויתי חרם, לא ברשתות החברתיות ולא חרם בבית הספר עצמו, אבל לא נצאתי בכלל להגיע למצב שזה יהיה חרם, כי פשוט הייתי מעונה מעצמי להגיע לבית ספר. עד כיתה י' באמת לא הייתי הולך על בסיס קבוע, חווה השפלות, חווה הקנטות, ילדים שזה באמת עם אכזר ורואים את זה גם היום, אז עכשיו זה גם הולך לרשתות החברתיות. אני באמת ככה עברתי איזה אירוע לאחר הקורונה. גם לאחר הקורונה הייתי מסתובב ברחוב, ובאמת הייתי מרגיש איזה שינוי אצל בני הנוער, הרבה יותר אגרסיביים, הרבה יותר חמורים, הכל הרבה יותר קיצוני וחזק. והייתי מתמודד עם זה, הייתי מתמודד עם הקנטות, הייתי מתמודד עם העלבות, אבל זה הגיע למצב שבאמת, ולשם זה התכנסנו פה, הרשתות החברתיות נכנסו לתמונה, ועליתי על אוטובוס, ובאמת אנשים ככה, ילדים בני 15-16, חבורה של איזה 5 ילדים שהתחילו לצלם אותי, ולהקנית אותי, ולהעליב אותי, וכאילו לפתוח קבוצות, ולעלות סטורי לאינסטגרם, בדברים שלא חוויתי בחיים. ואני דווקא החלטתי לקחת את הצד הטוב של הרשתות החברתיות וככה להעלות את זה לקהל העוקבים הקטן שלי שהיה בזמנו ולשתף עם מה אני מתמודד. וככה באמת הגיע עם זה החשיפה, והצלחתי ככה יותר להוציא לאור עם מה אני מתמודד ועם מה עוד בסביבות כמה אלפי אנשים בארץ עם תסמונת טורט מתמודדים, או בכללי כל ילד עם מוגבלות שונה אחרת שנראית כלפי חוץ. אני חווה את האלימות ברשתות החברתיות כל יום, כרגע לא מהצד שלי, יותר מצד של אנשים או ילדים אחרים שפשוט באים ופורקים את זה אליי, וזה מזעזע לראות את זה באמת. ואני מקווה אני מאוד סקפטי ומאוד לא מאמין שאפשר לשנות את זה כל כך בקלות, כי זה באמת משהו שהוא מגיע מגיל מאוד צעיר, וערכים ו
להכניס תוכניות למשרד החינוך ולהביא בן אדם שירצה פעם בחודש, זה עוזר אולי לאותו רגע, אבל אחר כך זה נעלם וילדים חוזרים להיות אלימים, ואני בטוח שאתם חשופים גם לחרמות ולהקנטות, וכאילו רואים את זה ברשתות החברתיות או בחיים האמיתיים. אז זה באמת משהו שצריך לגדוע מלמטה, ואני מקווה שיביאו את הכוחות הנכונים ואת התוכניות הנכונות באמת למצוא דרך לגדוע את זה. אני עושה מה שביכולתי, אני מרצה כיום על התורת, מנסה ככה להראות לעולם שיש גוונים של מוזרות, ומה שנראה אולי מוזר כלפי חוץ פחות מתקבל, אבל בסופו של דבר אנשים צריכים להכיל את זה ולהבין שכולנו מוזרים, פשוט יש כאלה שרואים את זה כלפי חוץ. אני חושב שמגיעות לו מחיאות כפיים. אביתר, תודה. בכיף. אני אפנה בעצם את השאלה הזאת לכולם, אבל האם באמת האלימות הייתה, לא צריכים, כולנו חווינו, לא חווינו, הבנו, לא הבנו, האם באמת עד כמה הקורונה באמת הייתה ככה גורם מאיץ משמעותי, או שמה זה ההתפתחות הטכנולוגית? אני רוצה להתחיל דווקא, אם בסדר איתך, מאור, בסדר? גם באותה הזדמנות, ככה תן לנו, ללא מומחים פה, יושבים כל מיני מומחים קצת על ה-safe school, במילה, במילה, משפט, שניים. טוב, קודם כל שלום לכולם. אני קצת התרגשתי מהסיפור שלך. אני הייתי עד ינואר האחרון ראש דסק הפלילים של חדשות 13, ובמשך 8-9 שנים אני מראש דסק הפלילים שמסקר ארגוני פשיעה ופיצוצים והדברים המעניינים, פתאום למהדורות החדשות התחילו להיכנס סיפורים אחרים על אלימות של בני נוער, על חרמות, על תעשייה שלמה של סמים, אלכוהול, פדופיליה ברשתות החברתיות. ובעצם אני ומי שהקים איתי את סייף סקול, תכף אני אגיד לכם במשפט מה זה, דורון הרמן, שהוא גם היה כתב איתי, הגענו למצב שהיו מזמינים אותנו להרצאות בבית ספר. אני התמחיתי בתחום של סמים, אלכוהול וחרמות, מרוב זה שסיקרנו עשרות אם לא מאות מקרים כאלו, שמנו על זה דגש בצורה בלתי רגילה במהדורות החדשות, ולמדנו מזה המון. והיינו מגיעים לבתי ספר, נותנים הרצאה, וזה הפך להיות כמעט עניין יומיומי. במקום שנצא לזירות של אירועים, היינו מגיעים לבתי ספר, שאם בית ספר היה מתקשר לנו ואומר לנו, אתמול בלילה הייתה מסיבה שכולם שם חזרו שיקורים עם אלכוהול באיזשהו תיכון, תבואו, תנו להם הרצאה, תפחידו אותם, תראו להם שאתם מהטלוויזיה, שאתם כתבי פלילים, ואולי זה יעזור. באנו, נתנו הרצאה, הכל בסדר, אחרי שעתיים זה נעלם. אז מה שהבנו בעצם זה שאין תהליך הטמעה אמיתי בבתי הספר. זה שאני באתי לשעה של הרצאה, הראיתי להם את כל האנשים הרעים האלה שמנסים לטרגט אותם ברשתות החברתיות, למכור להם אלכוהול מזויף וסמים, זה לא מספיק. צריך שהמורים ידעו להתמודד עם הדבר הזה, וראינו את הפער שהולך וגודל בין העולם של המבוגרים לעולם של הדיגיטלי של בני הנוער. כל פעם יש מכה חדשה באינסטגרם, אתגר חדש, והקצב רק הולך וגודל. ובעצם מה שעשינו, יצרנו מעין מערכת שהיא כמו נטפליקס, המון המון הרצאות בכל התחומים של החוסן הנפשי, כולל, יש לנו בחור בשם דניאל מורס, אם אתם מכירים, שגם מתמודד עם תסמונת טורט, שהוא גם נותן הרצאה, והמערכת הזאת היא מותמת למורים. יש הרצאה, יחד עם זה מערך שיעור. מה שעשינו, לקחנו, אל תגידו, זה בינינו, כן? לקחנו חצי מאנשי החדשות, אנשי התוכן הכי טובים של חדשות 13, חיברנו אלינו מורים וצוות חינוכי מאוד משמעותי ממשרד החינוך, ויצרנו חברת תוכן משולבת של אנשי חדשות ואנשי חינוך. אז בנוסף להרצאות בכל התחומים, חיברנו לזה מערכי שיעור. זאת אומרת, אנחנו רואים את המורים כאחד הגורמים המשמעותיים והחזקים ביותר שיכולים להשפיע על הילדים. מגיל אפס חינכו אותנו לא ללכת עם זרים, שמי שמתקרב לתת לך סוכריה אל תלך איתו, כל הדברים האלה של העולם הפיזי. אבל פתאום כשהילדים לוקחים את הטלפון הנייד, אין שום פילטרים, אין מנגנונים, אין הסברה, אין פיקוח, אף אחד לא עומד בקצב. מאור, וזה הדגש שלנו. זה מוזר שאתה עכשיו בצד השני, אבל אנחנו נתמודד עם זה.
אתה רואה, ממש במשפט אם אתה יכול, כן. אתה רואה באמת עלייה גדולה בהשוואה, זאת אומרת, אם אתה יכול ככה להעריך, אפילו אתה יודע, עם אצבע ברוח, לא באמת, מה הקורונה עשתה, על מה אנחנו מדברים? תראה, חוץ ממחקרים אדירים שקיימים במשרד הבריאות, שהתופעות הסיכוניות האלה קפצו בעשרות אחוזים, אנחנו ראינו את זה. ברגע שהילדים היו בבית עם המסכים, כמו ששרת החינוך אמרה, נוצרה תעשייה שלמה שמטרגטים את הילדים ומגיעים אליהם עם סמים עד הבית, עם אלכוהול עד הבית, עם כל התופעות האלה. התפתחה אוכלוסייה שלמה של פדופילים, שהתחילו לטרגט אותם, ויש להם זמן מהבוקר עד הערב, כי הילדים נמצאים שם. הילדים היום הם הכי דיגיטליים בעולם, מכירים את כל האפליקציות, אבל הם לא יודעים מה המשמעות של לשלוח תמונת עירום שלך למישהו, או תמונה חושפנית. ואנחנו רואים את בתי הספר ואת המורים כמשהו שצריך להיות המנגנון סימון הזה. בנוסף להורים, כמובן. זו הקורונה או זו הטכנולוגיה? גם וגם. הקורונה היא הייתה גורם מאיץ, אדיר בכל מה שקשור לטכנולוגיה. הטכנולוגיה מתקדמת, הטכנולוגיה שם, הילדים רואים, כשאנחנו רואים את העולם הפיזי, שזה העולם האמיתי ואת העולם הווירטואלי שלו, הם כבר רואים הפוך. הם רואים שהעולם הווירטואלי זה העולם האמיתי, יש עכשיו NFT, יש מטבעות דיגיטליים, יש הכל, הם שם, מבחינתם אם עכשיו תציע לילד שיהיה לו פרארי, או שיהיה לו חולצה מגניבה בדמות, במטאברס, שזה משהו שהולך וקיים עכשיו, העולם הדמיוני, הוא ייקח את הדמות בעולם הווירטואלי, הוא לא רוצה את הפרארי, זה לא מעניין אותו. אני עכשיו בכלל כבר... והם שם, הם שם והולכים לשם. אני עוד בדור שהתמודדנו עם שיחה ממתינה, עם להצליח עם שיחה ממתינה. בדיוק, בדיוק, בדיוק. ועוד דבר חשוב, אני באמת חושב, אנחנו יצרנו כלי למורים, שהם ידעו לגשר על הפער הדיגיטלי הזה, ומילה באמת טובה לשרת החינוך. אני מזהה שבמשרד החינוך זיהו את זה, ומקבלים אותנו, והם רוצים את הידע ואת הכלים לשוחח עם התלמידים בגובה העיניים על הדברים האלה. אז בוא נשמע באמת מעינת לוי, שאתה בא לשעתיים, החוקרים באים לחצי שעה, אביתר משתדל לא לבוא, אבל חברים שלו נגיד באים לכמה שעות, ואת, כמה שנים את כבר במערכת, עינת? במערכת? כן. המון. 23. לא נולדתי מורה, אני עד גיל 30 עבדתי בהייטק, עבדתי בתפקידים אחרים, ובגיל 30 עשיתי הסבה. הייתי מורה לאנגלית, הייתי סגנית מנהלת בחטיבת הביניים בסביון, ובחמש השנים האחרונות אני מנהלת את חטיבת הביניים הראשונים בגני תקווה. לספר קצת? כן, כי ראשונים יש... כן, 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 בטח. טוב. חטיבה אחת ביישוב, תדמיינו רגע, 4 קומות, 10 כיתות בשכבה, מעל 300 תלמידים ותלמידות בשכבה, 28 כיתות, 25 כיתות רגילות, עוד 3 כיתות חינוך מיוחד. נשמע נורא נורא מפחיד וגדול ואלים, ולא. אפשר גם היום, אפשר לנהל תלמידים ותלמידות, גם בתקופה הזאת. אני לא אומרת שאין אלימות, אני לא אומרת שהקורונה לא הייתה מאיץ, אני לא אומרת שאין לנו התמודדויות יומיומיות. גם עכשיו, אני הרי באה מבית הספר, אני משם הגעתי, אז היה אירוע 5 דקות לפני שיצאתי, והוא מטופל כאן ועכשיו, שם וכרגע. אבל אנחנו, מצד אחד, אני חושבת שנורא נורא חשוב לא להיבהל ולטפל. להיעזר בכל הגורמים שיש. אבל השאלה, אני באמת... היא מטרידה אותי, אני גם... לא, זהו, אני עכשיו שואל, אני... האם הקורונה, השאלה, הטכנולוגיה, כולנו רצים לרשתות, רצים לטכנולוגיה, בין השאר כי קל לנו למצוא שם, גם לך ככתב, גם לחוקר, זה ויזיבל, זה נראה. אני יודע אם באמת, כאילו, היו פחות פדופילים בעבר מאשר הרבה פדופילים היום, אנחנו הרי... אבל את, כאשת חינוך שיושבת שם, את כן יודעת אם מדד האלימות עולה או יורד, האם הקורונה, כשהם חוזרים, הם אחרים מאשר... הם היו, עכשיו סליחה על השאלות של המשפטן, אבל אנחנו, אתם יודעים, עד שלא גילוי עריות לא הייתה עבירה, אז לא היה גילוי עריות. ואז פתאום, ב-87, מתחילים לדבר על גילוי עריות. האם זה הסיפור הזה? אנחנו לא ראינו, לא שמנו את המשקפיים וכיוונו למקום הנכון? או שמה באמת הקורונה היא זאת שהאיצה ולא רק חשפה? תראה, אנחנו הרי יודעים מה שאנחנו יודעים. אני גם בבית הספר, אני יודעת שכנראה, אם אני מטפלת באירוע אחד, יש עוד כמה שאני לא מכירה אותם. אני לא חיה באשליה שאני נוגעת בהכל כל הזמן. הקורונה היא תקופה שאנחנו עוד לומדים אותה.
הפוסט קורונה הוא יותר משמעותי אפילו, ואנחנו מרגישים את זה כל הזמן. אני חייבת להגיד שבית הספר בעיניים שלי הוא לא רק מקום לאלימות, הוא גם מקום שהוא מקום לריפוי, כי באמת תלמידים ותלמידות חזרו אחרים, והמפגש היומיומי, המפגש עם מחנכים ומחנכות, אני מאוד מסכימה איתך שהיום יום הוא זה שמייצר את השגרה, מייצר את המשמעות, הקשר שבין מבוגר משמעותי, בין התלמידים לבין עצמם. עכשיו, אני אומרת להם, אני משוחחת איתם לא מעט, אני אומרת להם, התפקיד שלנו זה גם לריב וגם להשלים. בואו נטפל בדברים האלה, בואו נתמודד עם זה. זה גם להיות קצת בלחץ מלימודים, וקצת להירגע מזה, ולהתמודד עם המיומנויות האלה. בשביל זה אנחנו פה, אנחנו מכינים אותם לאיזושהי מציאות, מציאות חברתית. אני לא רוצה להיות בזום עם תלמידים ותלמידות, אני רוצה אותם כאן. ואז גם אם קורים אירועים, אנחנו יודעים לתת להם מענה. סייף סקול יש גם אצלנו. אנחנו דיברנו עם דורון עוד בהתחלה. תוכניות של באים בטוב, כן, באים בטוב. ואני לוקחת את המילה שהכי משמעותית לי, זה טוב. אנחנו רוצים לראות את הטוב. בואו נסתכל, בואו נלמד ממנו. כי אם יש נערים ונערות שיודעים לעשות הרבה טוב, בואו נסתכל עליהם. בואו לא רק נעריך את ההישגים שלהם, בואו ניתן תעודת הצטיינות לאותו נער או נערה על כישרון אחר, על משהו אחר שיש בהם, על מעורבות חברתית, על מנהיגות, על זה שהוא או היא מנגנים יפה. הנה, אבל אני רוצה בכוונה להקשות עלייך קצת. מה קורה, אני יכול, מהמקום שלי כדיקן פה, מה קורה במקומות שלכאורה הם לא בתי הספר? יש קבוצת וואטסאפ של התלמידים, לא קבוצת וואטסאפ של המחנכת והמורים, קבוצת וואטסאפ פרטית, ושם מתגוללים על האביתרים. מה את עושה עם זה? מה את עושה במקומות שלא קשורים לבית הספר? העניין הוא הקשר, ואמון בבתי הספר. אם יודעים, אנחנו חייבים להגיד בכיתות, ואנחנו אומרים את זה, שנה שעברה היה לנו איזה כשהיא קבוצת מיקוד, נפל לי הסימון. ישבנו עם תלמידים ותלמידות, שאלנו אותם, איך אתם יודעים שבאמת למורים אכפת מכם? אנחנו הרי, אנחנו עושים את המדדים האלה לעצמנו, אנחנו ממפים, אנחנו באמת באים עם תחושת שליחות, אבל איך אתם יודעים? אז הם אומרים, כשהם אומרים לנו, אז אנחנו מקפידים להגיד, אכפת לי מה קורה איתכם גם אחרי שעות הלימודים, אני מטפלת גם במה שקורה אחר כך. אני שמעתי שיש תלמידים ותלמידות שהם בסופי שבוע וגם במהלך השבוע, יושבים בפארקים, שותים ועושים ונדליזם. ודיברתי עם השוטר הקהילתי ואמרתי, אני מבקשת לתגבר סיורים. ב-10 אתם חייבים ללכת הביתה לישון. עכשיו הם חשבו שאני הזויה, אבל עברתי כיתה כיתה ואמרתי להם, ב-10 הביתה. וזה משעשע, הם לוקחים אותי ברצינות, והם חוזרים הביתה. אף אחד לא בא ואמר לך, כמו שסטודנט אמר לי, סליחה, זה קבוצה שלנו, זה לא עניינך. זה ענייני. אני אומרת להם שענייני מהבוקר עד הלילה ועד הבוקר למחרת. הכל ענייני, אני יודעת הכל, אני אומרת להם. הכל אני בסוף עדה. ואנחנו כמובן שהנושא הוא אמון במערכת. וקשר, אני מבקשת מהורים שהם יגידו, אם יש משהו שהם מרגישים שהוא לא מטופל, צפרו לנו, שתפו אותנו. בשביל זה אנחנו כאן, להיות שותפים אמיתיים, לא רק בהצלחות. משהו לא מטופל בבית הספר, תגידו לי. שאלה, אני רוצה לבוא עכשיו למירון, למירון, סליחה. אני עוד מעט אפתח את זה, חברים, שנייה. אומרת עינת, אנחנו לוקחים אחריות. אומר מאור, אנחנו יודעים, רואים עלייה. אני עדיין מתמודד עם שאלת הסמכויות, זאת אומרת, אם עינת תתקשר לבן שלי ותגיד לו, אני לא מרשה לך לעשות א' ב' וג', אז הבן שלי יגיד לה, סליחה, זה הקבוצה שלי, זה לא קשור לאוניברסיטה, לא קשור לבית הספר, לא קשור, אבל זה קשור להורים. לגמרי. קודם כל, עינת, כל הכבוד. זה הדבר הראשון, וכל הכבוד שלוקחת אחריות 24/7. זה באמת הדבר הנכון. אבל אני חושב שהשאלה הגדולה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, הרי היו תוכניות נגד אלימות. מה זה משנה היקף האלימות? ומה זה משנה מה הסיבה לגידול באלימות? אם זה הקורונה או טכנולוגיה או שניהם, וכנראה זה שניהם.
השאלה, מה עושים כל אותם התוכניות? למה הם לא עבדו עד היום? כי כמו עינת, יש מנהלות כאלה. יש לא מעט שאני הכרתי במדינת ישראל, שעושות עבודת קודש. יש מחנכות כאלה. ועדיין, האלימות גואה. זאת אומרת, משהו בכל התהליך הזה, אנחנו מפספסים. ואנחנו צריכים לשנות משהו. או שאין להם יכולת. לא נכון, נהקנים. אני לא מקבל את זה. הבית ספר, הבית ספר משקף חברה, והחברה היא הלימה יותר. לא, קודם כל, אני חושב שהבית ספר הוא חלק מקהילה. ואי אפשר לצאת מהקהילה הזאת. ואם הקהילה הזאת לא שלמה, אז זה לא יעבוד. אינה תעשה עבודת קודש, אבל התלמיד, ברגע שהוא טיפה יצא מהעיניים שם, טיפה יצא מהפוקוס, הוא יעשה את מה שהוא רוצה. אבל צריכים לחבר לשם את ההורים, וצריכים לשנות מה התלמידים חושבים בתוך הזה, מה הנורמות המקובלות באותה קהילה. ואת זה צריכים לעשות ביחד. אבל בואו נסתכל על מערכת החינוך. אנחנו מדברים על מערכת, מה השתנה בה אחרי הקורונה? עשינו עוד קצת הרצאות? השקיעו טיפה כסף? זה טיפה בים. לא עשינו שינוי מהותי בתוך מערכת החינוך. חזרנו ואמרנו, האם שינינו את התוצאה של מערכת החינוך? את הבגרויות? מישהו בא ואמר שילד לא מסיים בגרות, לא עם בגרות חברתית של 60 שעות, אלא הוא לא מסיים בגרות באופן מהותי, עם פרויקט גדול בנושא הזה, שהוא מבין מה זה לתרום לחברה, מה זה לעשות את הדברים אחרת? לא קיים את זה. האם אוספנו שעות מחנך לילדים? באופן ארצי, לא בבית ספר זה או אחר, כי מישהו החליט לקבל החלטה נקודתית. לא, באופן ארצי, לא קרה. האם הוספנו שעות, יש לנו בעיות עם יועצות. זה הגורם היחידי, שהוא לא מחנך, שאמור לדבר עם הילדים שלנו. הם ממלאות מקום. לא כי יש, אין להם מה לעשות, אלא כי חסר אנשי חינוך בתוך המערכת. הפסיכולוג של הבית ספר, כמה זמן הוא מגיע? ואיפה אנחנו ההורים? שזו שאלת מיליון הדולר בעיניים שלי. זו השאלה שצריכים לשאול כל הזמן, איך מחברים את הקהילה, את ההורים לתוך הסיפור. כי יכולים לעשות תוכניות, יכולים לקחת מנהלים נהדרים, אבל ההורים לא מודעים בכלל לפתוח את קבוצת הוואטסאפ. ובואו לא נדבר על כיתה לחטיבת ביניים ותיכון. ביסודי, הם לא יודעים מה קורה שם. הם לא יודעים שילד בן 9, פדופיל יכול להתקשר אליו. הוא דיבר איתו במשחק גיימינג, ואז בצ'אט הפרטי הוא פונה אליו. הילד בכלל לא יודע שזה בעיה. וההורה לא יודע בכלל שדבר כזה יכול לקרות. עכשיו, אם אנחנו לא ניקח את הקהילה, ונחבר לעינת, למה שהיא עושה, ולתוכניות, לא יקרה שום דבר, ולא נשנה את מערכת החינוך, ונגיד מה באמת חשוב היום. תכף זה היה חשוב גם לפני הקורונה. אבל אחרי הקורונה, כפליים, הטיפול באלימות, לא נפתור את הבעיה הזו. אפשר להוציא עוד 200 תוכניות. מרוב, אתה שומע, אתה שומע הורים שמוכנים, יש את ההורים הפעילים, אבל המסה הגדולה של ההורים, הם לא רק רואים את הקבוצת וואטסאפ, הם כבר מתעדים. בוא נהיה רגע כנים. הורים, יש להם היום מערכת משוב, מה שלא היה בילדותנו. כמה הורים נכנסים, אני לא מדבר דווקא אולי בבית ספר כזה אחר, אבל אני יודע ממקומות בהם אני עובד, יותר נקרא לזה מהסמטאות האחוריות של החברה, שהמשובים סגורים. אנשים לא רוצים בכלל, אז אולי פה זה ההורים שהיה להם מאוד נוח עם השגר הושכח פעם, כולל באלימות? קודם כל, אי אפשר להתעלם מהתופעה הזאת. יש תופעה כזאת גדולה, וצריכים לטפל בה, וצריכים להבין שהיא קיימת, ואם רוצים לשנות, צריכים לשנות. זה אומר, במקום העבודה שלי, אתה צריך לעבור קורס בבטיחות פעם בשנה. אבל מישהו, אם היה מחייב אותנו לעשות קורס בטיפול בנושאים של האלימות, של חרמות, של פגיעה מינית, של כל הדברים האלה, לא היה לנו ברירה. זה היה חלק מהתוכנית שלנו במקום העבודה, וזה היה קורה פשוט. אז בוא נבין שצריכים להשתמש בכלים קצת אחרים. ואם נעשה ולא נתעלם מהבעיה שאתה אומר ונגיד לא, זה לא קיים. זה קיים. גם צריכים לזכור, לא כל בתי הספר מתנהלים כמו שעינת מנהלת בית הספר שלה. זה גם קורה. ולא בכל בתי הספר יש תוכניות כאלה. אם אבל לא נשלב ונביא החלטות קשות, ונבין שצריכים לשנות את מערכת החינוך כרגע. אתה מקבל אוזן קשבת, אני מהדובר, אתה מקבל אוזן קשבת בקרב משרד החינוך ומקבלי החלטות? לגמרי. אני חושב שיש אוזן קשבת. אני חושב שלא נעשה מספיק, אבל לא נדבר הרבה. ביום ראשון, 8 בבוקר, פגישה אצל המנכ"לית, על הנושאים האלה. זאת אומרת, איך עושים את הדברים האלה? זאת אומרת, זה לא
זה לא קרה קודם. יש הרבה הקשבה, הרבה חשיבה, וגם לא כל הפתרונות אצלנו, בוא נגיד את האמת, הם אצל כולנו. ואין לי ספק שזה ייפתח לקהילה, זה יהיה עוד יותר טוב. כי השכל לא אצל במקום אחד, ודרך אגב, הפתרונות הם גם לא אחידים לכולם. זה גם נכון להגיד את זה. עופר, אליך. וצח, אני אשמח שאחר כך אתה ככה תעשה איזה חיבור, ונאסוף 2-3 שאלות כמה שיספיק לנו, ונחזור שוב אליכם. עופר, המשטרה, איפה היא בסיפור הזה? היא, עכשיו, את ההסברים, אני מניח שאפשר לתת, למה זה עלה, קודם כל אני אשמח באמת אם יש נתונים כמה הקורונה העלתה. אבל אחר כך, איפה המשטרה, אם בכלל המשטרה אמורה לעשות את זה, או שמה באמת זה עינת וההורים והאמורות ו... אז אני אתחיל ברשותך בסיפור על אמא שלי. אמא שלי לא דוקטור ולא פרופסור, היא למדה עד גיל 14, אבל היא האישה הכי חכמה שאני מכיר. והיא אמרה לי, אף פעם אל תקלקל סיפור טוב עם עובדות. אז אני רוצה שתדעו מהן עובדות. יש ירידה לאורך שנים באלימות של בני נוער, אגב, גם של בוגרים, אני אפתיע אתכם. יש עלייה במשך שנים באלימות במוסדות חינוך, כמובן ששנת הקורונה הראתה ירידה דרסטית, כיוון שלא היו בתי ספר, אבל במשך שנים, תזכרו זה בחברה שמעלה 2% של אוכלוסייה מדי שנה, אנחנו לא אירופה, אז לכאורה הייתה צריכה להיות עלייה. וככל שאני מסתכל בעיניים אובייקטיבית, תפקידי בסוף לטפל בעבירות הפליליות, תכף אני אכנס לתפקיד הנוסף שאנחנו עושים, החברה הישראלית נהיית פחות ופחות אלימה. והתוצר של זה הוא בתי ספר שהם יותר בטוחים. עכשיו, אני מסתכל על הפאנל, קודם כל נפלא לשמוע אותך, אבל סליחה שאני אומר, היא לא מנהלת בית הספר שצריכה להיות כאן. מי שצריך להיות כאן זה בית הספר מהפריפריה, או לא מהפריפריה, משכונות קשות יותר, ולראות איך שם מתמודדים עם האלימות. זאת אומרת, באמת, זה ראוי להערכה, בני יושב כאן, אבל ילדיי למדו בית ספר קיבוצי באזור הדרום, זה לא חוכמה שאין שם כמעט אלימות. בסדר, יש קהילה, את בעצם אמרת את כל מה שאנחנו, תכף אני אסביר שאנחנו עושים במסגרות שבהם אנחנו פועלים, אנחנו מייצרים מבוגר משמעותי, אנחנו מייצרים קהילה מסביב למישהו, או מנטור, או איש משטרה, ועכשיו אני הולך לדבר על הפן השני, אנחנו עוסקים באכיפה, אבל גם כאשר מדובר באלימות בתוך בתי הספר, וגם כשמדובר באלימות של קטינים מחוץ לכותלי בית הספר, אנחנו תמיד זוכרים את הגישה שלנו לגבי קטינים. אנחנו רואים בקטין, בניגוד למה שאולי מקובל, לא מבוגר נמוך יותר או מבוגר צעיר יותר, אלא מישהו שהפוטנציאל שלו הוא בשמיים. אני יכול לתת לכם דוגמה לדעתי מלפני שבועיים. פנימיה בצפון. אני צריך יודע, אני עושה אגרוף, אני עושה שנים אגרוף. נתתי וקיבלתי בחיי עשרות אלפי אגרופים. מעולם לא נגרם לי נזק וגם ברוך השם לא גרמתי נזק. שני ילדים רבים בפנימיה הזאת, שהיא פנימיה מורכבת, אחד נותן לשני אגרוף ושובר לו את הלסת, עבירה חמורה לכל, באמת, לכל דעה. בחור נחקר, נעצר לפרק זמן קצר ושוחרר. אגב, אני רוצה לדבר על מערכת החינוך למעצר בית, בהשגחה מלאה של אחד המחנכים שלו, תראה איזה מסירות של מורה, ועכשיו בעצם הבחור משוחרר לדרכו. האם לנו כמשטרה יש חלק? אז התשובה היא, כיוון שהתחנה פונה אליי והמוסד החינוכי פונה אליי, אז יש לנו חלק, ואני צריך לדאוג לתלמיד שלא יכול לחזור עכשיו למוסד החינוכי בגלל הנזק שהוא גרם, לפחות לפרק זמן, צריך לדאוג לו למקום אלטרנטיבי. ואנחנו מורידים אותו למקום שנקרא חוות רימון, אני בשכונה שכל מי שירצה יוכל להגיע לשם, מקום שבו עובדים משעה 7 בבוקר עד שעות הערב, עבודה חקלאית ללא אמצעים. אתה מכניס שתי אצבעות ומכניס שתיל של קולרבי. וזה חלק מהתפקיד שלנו, אני יודע שמשרד החינוך מקושר כולו, אבל התפקיד שלנו הוא כל הזמן לעשות החיבורים. לראות מעבר למה שמתרחש בבית הספר,
מעבר לאכיפה, מעבר לכתב אישום אם זה מסתיים או בהליך חלופי, לראות איך אנחנו מסייעים לנער. זה מה שאנחנו עושים כמשטרה. אני מקווה מאוד שאנחנו תורמים לירידה הזאת בפשיעה שעליה אני מדבר. איך שתי המגמות האלה של ירידה באלימות החיצונית ועלייה באלימות הפנימית, האם זה פשוט נובע מהעובדה שאיבדנו את הסמכות המורית בבתי ספר? לא, כמובן... לא, אני, לא, אני אומר שיש ירידה גם באלימות... גם באלימות הבית ספרית. גם בבית ספרית. עוד פעם אני מתנצל שאני שובר פה סטיגמות, אבל באמת, אני אגב גם מבחינה אובייקטיבית זוכר את בתי הספר בתקופתי, כשההורים שמרו בכניסה, לבין היום כששומר מקצועי, שמכיר את כלל התלמידים, שומר בכניסה. זה לא עניין גם של הגדרות שהשתנו, שאלה האחרונה, אופיר? לא. כי אני זוכר את בבית ספר שהיו הרבה, רק שהיום לא מעיזים, טוב, אני גדלתי בסוג של פריפריה, כן, בג'סי כהן, אבל היה סוג של... סליחה שאני עוצר אותך, אתה מגיע בעת האחרונה לג'סי כהן? אז בג'סי כהן במקרה יש פרויקט מטורף במתנס, שצח מכיר ומסייע לו גם כן, שלקח את שכונת ג'סי כהן, שהגיבור שלה היה פעם ראש ארגון פשע בשם איציק אברג'יל שהגיע משם, והיום... בחור טוב. כן. והיום הגיבורים של ג'סי כהן ותל גיבורים הם... איציק יעקובוב, שראש תחום לחימה בלוטר, ומשה, שהוא לוחם במגלן, זה... גם השכונות האלה משתנות. אופיר, תודה. צח, קיבלת פה הרבה מחמאות, עכשיו רק בוא... קודם כל, יש עלייה או אין ירידה, או יש עלייה... עשינו כנס לשווא, בעצם הפוך. לא, לא, אני צוחק. אני אומר את זה כמובן, אני אומר את זה בסגין האור. גם ילד אחד שחוטף זה מספיק, זה ברור לכולנו, והדברים האלה לא ייעלמו מהעולם. אבל כמגמה זה עדיין חשוב, כן. גם מגמה וגם עניין של דיווחים וגם עבודת המניעה שנעשית פה מכל הכיוונים, גם שלכם וגם בשאר המערכת. אבל יובל, אני אעלה על שתי שאלות. שאלה ראשונה ששאלת בהתחלה, האם הקורונה יש לה איזשהו מגמה בעניין הזה? אז לטענתי, לא. האלימות גם הייתה לפני והאירועים היו גם לפני. אבל תחשוב על זה כמו סירה שיש בה חורים, וזו ספינה גדולה מאוד. ושזה יתמלא במים, אתה פתאום מזהה בדיוק את כל הפרצות, ושם אנחנו רואים את התופעות שאנחנו מזהים אותן עכשיו. אבל אני אגיד משהו, אני חושב שלא דיברנו על זה פה הפאנל, אבל אני אגיד משהו ברשותכם בשם כולנו. הבעיה היא בעיה חברתית. היא לא בעיה של פרט, היא לא בעיה של ילד, והיא לא בעיה של הורה. ומי שחושב שהבעיה היא של נער, מתבלבל. והבעיה הגדולה שלנו שאז, שאנחנו חושבים שבעיה היא נער, אנחנו אומרים, כי הוא יש לו בעיות רגשיות, וקשה לו, ויש לו טראומת מהקורונה, ואני ממשיך לתת לו עוד טיפול פרטני, ואני מאפשר לו לדבר על רגשות שלו, ומאפשר ומעצים את מה שאני אומר לו, אתה בבעיה, אתה עברת טראומה. אני אומר לו גם מבוגר אחרי, ואתה מסכן, ולכן זה בסדר שאתה במקום הזה, ואני עכשיו אשלח לך מטפל. האירוע פה הוא בדיוק הפוך. אנחנו יוצרים מצב שבו יש וקום, שבו כל המערכת ולא מערכת החינוך, נמצאת באיזה אי אמון. אם זה, סליחה, במשטרה, מערכת החינוך, הורים, מערכת הבריאות, מערכת המשפט. המקום הזה של וקום מייצר מצב שבו ילדים, נוער ומבוגרים נכנסים אליו ועושים מה שנראה להם נכון. במקום שאין וקום, כוח נכנס פנימה שם, ולכן הסייף סקול מאוד חשוב. העבודה הבית ספרית העמוקה היא מאוד חשובה, אבל אם לא נבין שלשים פלסטרים על נקודות מסוימות, לא זה יפתור את האירוע, והתחלת לדבר על זה בדיוק על האלמנט המערכתי. האירוע שאנחנו מתמודדים איתו, אפשר לדמות אותו לאיש שמזהה תינוק במים ומושה אותו. ואז הוא מזהה עוד תינוק במים וגם מושה אותו. ושעובר עובר אורח לידו, שואל אותו מה אתה עושה, הוא אומר, אני מציל את הילדים. ועובר אורח שואל בתמימות, האם בדקת לראות מאיפה הם מגיעים לשם? אנחנו חייבים להתייחס לילד כבעייתי, כגורם, כמסכן, ולהבין שזו עבודה מערכתית של כולנו. בתוך הדבר הזה, ואת התחלת להגיד את זה, גם אתה דיברת על זה, הסיפור של האמון הוא מאוד חשוב. גם הילדים להאמין בצוותי ההוראה שלהם, וגם שצוותי ההוראה יאמינו במנהלים שלהם ובמנהלות שלהם, ושהמנהלות יאמינו במשרד החינוך. השרה דיברה על זה היום, וגם דיברה על זה בתפיסת עבודה שלה, ואנחנו כולנו מחכים לראות שזה יקרה באמת. אבל צריך, בחברה הכללית, בסדר? אין אמון. אין לנו, אני בא מעולם המשפט. אין אמון, זה לא סתם מה שקורה עכשיו. אבל ששרה... לא מאמינים, המטבעות האמון
יידלדלו לגמרי. אז זה נכנס לתוך בתי הספר, זה נכנס לכל מקום. אבל אם אנחנו נמשיך לחשוב במונחים של בוא נטפל בילד, במקום בוא נבדוק את עצמנו ונסתכל למה 30% מילדים וילדות, נערים ונערות, לא מגיעים היום בוקר לבית ספר. חבר'ה, הילדים לא מגיעים לבית ספר. הם לא מגיעים. ועכשיו, לא רק שהם לא מגיעים, יש בינינו הסכמה שקטה, גם בין ההורים, טוב, הוא לא ילך לבית ספר. ואז מערכת החינוך שואלת עצמה שאלה פשוטה, מה הרלוונטיות שלי ומה המיקום שלי בתוך המערכת. ובהקשר של אלימות, אם אני סובל באלימות בבית ספר, איזה סיבה ומי מגן עליי, ואיזה סיבה יש לי להגיע, ומי מגן עליי במערכת. אז אתה ואתה אמרת משהו מאוד יפה, יצאת החוצה, ואני מצטער שזה מה שאתה צריך לחוות. המזל שלנו שאתה עוזר גם לילדים הבאים, להראות שיש כוח ויש יום של אחרי, זה מאוד מאוד משמעותי, אבל הסיפור הוא בעצם מה שאתה אמר בהתחלה, האלימות היא אלימות מערכתית. באמון הזה אנחנו רואים אותו בחברה החרדית, בחברה הערבית, בחברה הבדואית בדרום, אנחנו רואים את זה בחילונים, ורואים את זה בכל נקודה בארץ. ולכן השיח הוא שיח לאומי. פרופסור הרטמן אמרה את זה בהתחלה, אנחנו מדברים פה על מגפה, שנכון שלא מגיעה לממדים של כל יום מישהו מדווח על מכת אלימות, כי זה הפך לנורמה. וגם אי אמון שלנו ללכת לדווח למשטרה, מה יעשו עם זה? מה יעשו? והדבר הזה נוגע בכל החיים שלנו, אלימות כלפי נשים, מבוגרים, אוכלוסיות מאוד ספציפיות, וכמובן מה שאנחנו מכירים בעולם הפריפריה, ששם הטיפול עוד יותר מורכב, וכמובן פריפריה תרבותית, מהחברה החרדית, חילונית, חברה ערבית, ואני חושב שזה הנושא שלנו. מה שאנחנו מציעים פה, ומה שאני מציע פה... הערכה שלך צריך לפני שאתה מציע, זה שהעובדה שהנתונים יורדים, זה מצביע על, בעצם על זה שלא בהכרח המצב ישתפר, אלא פשוט שהפסיקו להתלונן. תראה, זה תלוי איפה. כי אחד הדברים הכי יפים שהמשטרה עושה היום, זה מנסה, זה מאוד מאוד מורכב, זה לשקם את היחסי אמון מול הנפגעות או נפגעים. ולכן יש היום לדוגמה נפגעות תקיפה יותר, יש יותר דיווחים ויותר מבקשות עזרה ויש יותר תלונות. אבל אנחנו עוד לא במקום של אמון מלא. אם היום תשאל ברחוב את האמון במחנכת, את האמון במורה, את האמון במשטרה, התשובות לא יהיו כמו שהיינו רוצים שהם יהיו. יש הרבה מאוד הערכה כלפי העבודה, אבל זה לא הסיפור. אבל יובל, הסיפור המשמעותי פה, בגלל שזה אלמנט חברתי, זאת אומרת שהאירוע הזה צריך להיות מנוהל על ידי כל הצוותים. זה חייב להיות אלמנט של הרווחה, של משרד הבריאות, של משרד החינוך כמובן. הסיפור הנוסף הוא כמובן להעביר את האחריות ואת האמון שלנו כמערכת רחבה יותר לבתי ספר. זאת אומרת, את כמנהלת צריכה לקבל את כל התמיכה שאת יודעת מה את עושה, ולא אני ראש אגף החינוך, או לצורך העניין השר, בתור משרד, יגיד לך מה את צריכה לעשות אצלך. ואת דיברת על זה מקודם, שבאמת כל אחד מהאזורים בארץ צריך פתרון אחר. האירוע בכפר קסם והאירוע בבאר שבע לא דומה לאירוע בקריית אונו. אנחנו צריכים להבין שהפתרונות והצרכים הם אחרים. אז רק משפט אחד, ואז גם עינת בטח תשמח להגיד על זה, כן. במילה אחת רק, מה שאני מציע פה הוא לחשוב מחדש על איזשהו חוזה חברתי בין המערכות השלמות לבין כמובן הנוער ובטח העובדי קהילה וחברה מאנשי החינוך עד הרווחה והבריאות, שכולם בסיפור הזה ביחד. תודה. טוב, אני רוצה עכשיו, יש לנו 100 דקות לעשות סבב תגובות, בסדר? עינת בוערת, ראיתי גם אותה, לא בוערת, לא בוערת. לא, אחרי שאמרו שאני מיותרת פה. כן. לא. בסדר? בחושך. כולנו בפנים פולנים, לא יעזור כלום. נעשה סבב, בסדר? ואביתר לך, אני אשמח שאתה תגיד, בלי להתייחס לכלום, מה אתה מרגיש? האם זה עוד פעם מבוגרים מדברים, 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 מדברים וזהו? או האם לא רק עינת מיותרת, אלא כולנו מיותרים? זאת השאלה. בסדר? כן. יאללה, עינת. אני מאוד מסכימה עם הרבה מהדברים שנאמרו כאן, אני חושבת שמאוד חשוב לתכלל, אני חושבת שהתפקיד, אחד התפקידים המרכזיים שלי כמנהלת זה לדעת לצרוך נכון את כל הגורמים השונים שיכולים לעזור ולטובת התלמידים והתלמידות, בסופו של דבר כולנו כאן עבורם ועבורן. אני חושבת שבמשרד החינוך היום יש כבר איזושהי מגמה, וביום ראשון שתדבר עם המנכ"לית, אני חושבת שיש כבר הקשבה
והבנה שמנהלים צריכים וצריכות יותר אוטונומיה. והסיפור הוא באמת לא סיפור אחד לכולם ולכולן. כל אזור וכל מקום צריך לתת באמת את האפשרות לנהל לפי הצרכים של, של אותה קהילה. גם הבאים בטוב, גם התוכניות התקציביות, אנחנו לא, לא יכולים לזלזל בזה. לא בגלל שכבר היו תוכניות ועכשיו יש תוכניות אחרות ו, והבעיה לא נפתרה, היא לא תיפטר. זה לא שאנחנו משלים את עצמנו שלא לא יהיה אלימות בבתי הספר. אבל הצליל הזה שאומר, מנהלים, זה התקציב, תנהלו עם זה איך שאתם רוצים, זה משהו שלא היה קודם. כשאני היום עושה מיפויים בבית הספר, אני עושה מיפויים אחרים. לא רמזור של הישגים לימודיים. אני עושה רמזור, זה המיפויים האלה של מי אני רואה שהוא בטוב וזה ירוק וזה בסדר. איפה האזורים שאני צריכה לטפל בצורה יותר עמוקה? אני עושה מיפויים על, על אלה. על מי הם הנערים והנערות שאני רואה שהם מנותקים רגשית, שבהפסקה כשאני מתבוננת הם לא נמצאים עם, עם החברים והחברות שלהם. להם אני צריכה לתת מענה יותר מאשר הפער הלימודי יהיה בסדר. אנחנו, כל המערכת נמצאת בפער של הישגים לימודיים, לא למדנו אותו דבר כשהיינו בבית. כולנו בפער פה, רגשית, חברתית, אלה המיפויים שהם יותר מטרידים ויותר חשובים לעשות היום. אוקיי, מאור, אני רק אשאל, ככה אני זורק, כשאני שומע אותך, ככה, אוטונומיה, אני בעד האוטונומיה, כמה שיותר להוריד ללמטה, שאלה היא איך אנחנו דואגים שלמטה בכל מקום יהיו עינתיות ויהיו אנשים כאלה, כי הירידה, אני רק אומר, הירידה ללמטה היא תמיד בעייתית, אנחנו למדנו את זה אצלנו בהפרטה ברווחה, שכשמפחיתים יותר מדי למטה ואין מישהו למעלה שמתכלל, אז מי שמוחלש למטה, אני עוד יותר מוחלש. גם בתוך הקהילה עצמה, וגם ביחס לקהילות אחרות. נכון, לא אוטונומיה מוחלטת, ותמיד צריך שיהיה באמת דאגה שתהיה אפשרות ומענה בכל המקומות. אני חושבת שהפאנל הבא צריך להיות בנושא איך מביאים למערכת יותר מורים ומורות איכותיים. זו שאלה שמעסיקה אותי מאוד. השטח עייף. אחרי שנתיים של קורונה, עייפים ועייפות, והשנה הזאת עוד יותר מעייפת. כי כאילו אנחנו חיים ברולטה הלא משעשעת הזאת, של מי מהמורים אצלי היום מאומת, היום וחוטפים הרבה אש כמובן. ואיך מארגנים את המערכת, ואתם צודקים, זה נורא מעייף. יש לי לוז ופתאום יש מילוי מקום. יש לי 4 יועצות, אבל אני צריכה להשתמש בהם בשביל להכניס אותנו לכיתות. אני לא יכולה להשאיר כיתות ריקות, עם כל הכבוד לזה שאנחנו אוכלוסייה בסדר, עדיין לא משאירים אותם לבד. אז הפאנל הבא, אם אפשר להיות מוזמן. עופר, תבדוק בחוץ את ה... אתה חושב שסביון וגני תקווה זה זה? תבדוק בחוץ את ה... מתחת לזה שלך, חביבי. הוא גדל בשל הנשיא, זה של הנשיא מה שאמרת? זה לא אני גדל. הבן שלך בשל הנשיא. כן, אוקיי. כן. אוקיי. לא מאוד איזה. מאור. אני חושב שמשהו שהקפיץ לי את הפיוז במה שאתה אמרת, תכף אני אגיד לך. קודם כל, אני חושב, החלטה, כולם רוצים. כולם רוצים לנצח את האלימות. אני חושב שהידע זה מה שחסר כרגע. וצריך ללכת לשם. ידע מבחינת ההורים, כמו שמרום אמר. לדעת איפה הילדים נמצאים כשהם לוקחים את הטלפון ליד. המורים צריכים לדעת איפה, לאן ולא, זה הולך. מאור, ידע ולא מודעות, אתה אומר. וזה, זה, זה מודעות, אנחנו, אתה רואה שכולם יודעים שאנחנו לא יודעים. אנחנו יודעים שיש אלימות, יודעים שיש נתונים, יודעים כל כך הרבה דברים, אנחנו לא יודעים איך לטפל כרגע. זאת הבעיה העיקרית. עכשיו, אמרת שהנתונים הולכים ויורדים, אני רוצה להגיד לך, לא דיברת על הדבר הכי חשוב פה, אני חושב, מבחינת המשטרה. מוקד 105. שהקמתם, שזה מוקד מיוחד לטיפול בעבירות של בני נוער וכניסה לעולם שלהם ולהשיג ידע ומוקד 105 הוציא דוח מיוחד על אפליקציה טיק טוק, כמה שזה מסוכן במדינת ישראל. אני חושב שזה דווקא הפוך, המשטרה דווקא כן עשתה 3 צעדים קדימה, זה כבר לא האגרוף, אתה רואה, זה לא האגרוף לפנים, זה מה שמסוכן פה, זה שהוא יוצא החוצה ברחוב ויושב באוטובוס וצלמים אותו כמו איזה... לא רוצה להתבטא ב... אבל זה לא הפיזי,
זה לגמרי לא הפיזי, זה לא משנה כבר אם זה בצפון, בדרום, זה לא משנה, זה חוצה גבולות, זה חוצה זה. הפדופילים תוקפים כשבן אדם יושב בקזחסטן וגורם לילד לפתוח מצלמה כשהוא יושב כאן בבית בישראל, בחדר הקטן שלו. אני חושב שזה הרבה יותר מורכב. אנחנו צריכים להבין שבני הנוער עכשיו, הם מסתכלים בשפה אחרת. הם מסתכלים על הכוכב רשת, על היוטיובר, על האנשים שמבחינתם הם דוגמאות, וזה קצת, אני חושב שהעולם של המבוגרים, גם ההורים, אני בתור הורי, יש לי שני ילדים. אני אם אני לא, אני, כשהם לוקחים את הטלפון ליד, אני לא מצליח להשיג אותם, ואני כתב חדשות שחי ונושם את הדברים האלו. אני לא מצליח להשיג את הפער, אני גם לא אשיג את הפער. מה שאני כן רוצה לגרום להם להבין זה חשיבה ביקורתית, כשהם רואים תוכן שמגיע אליהם, או להטיל ספק באדם שפונה אליהם ומציע להם לקנות כסף במשחקים כאלה או אחרים. אני רוצה לתת את הידע, אנחנו צריכים להבין שהידע צריך להגיע להורים, למערכת החינוך, להחזיר אותנו כגורמי סמכות בפני הילדים, שהעולם של הילדים, מאיפה שהם שואבים את הידע והדוגמאות הכי טובות שלהם, זה לא יהיה מהיוטיוברים. המורה צריך לחזור ככוח רציני לזירה הזאת, ההורים, ואגב יש רצון, אתמול עשינו פגישה עם חבר'ה שלכם בערב, ההורים, רצון מדהים לקבל את הידע הזה ולהסכים על איזה משהו, אני חושב שכולנו צריכים ללכת להבין, לסמן את המטרות הסיכוניות, איפה איבדנו את הילדים בדרך, ואז ללכת ולתקוף את זה, לקבל את הידע, איך אנחנו עושים את זה, וכך בעצם אני לא יודע אם נמנע באמת, אבל אנחנו נצמצם, אנחנו נבין, אנחנו נחזיר קצת אמון, כמו שאמרתם, למערכות, למשטרה שעושה עבודה חשובה, מוקד 105 זה מוקד מדהים, למורים שהם גורם מתווך וסמכותי, לתווך לילדים שעכשיו סרטון פורנו שמגיע אליהם, זה לא אמיתי, זה פייק, אתם לא יכולים להתנהג בצורה הזאת. וזה הדבר המשמעותי, לתווך להם את המציאות שגם ככה הם חיים אותה. אמרת משהו גדול נוסף, אמרת צריכים להחזיר את הסמכות. בדיוק, את הערך בדיוק, השמרני את הערך. הזה שהלך לאיבוד, שזה בחברה בכלל. זה לא כל כך פשוט, חברים. נכון, נראית נכון. נראית המורה שתעז לומר משהו ולא מחר תקבל תביעה. יש גם מערכת משפט שמייצגת נוצר, כאוס כלשהו. נוצר כאוס בעניין הזה, נוצר כאוס של ידע, אנחנו לא יודעים איפה כרגע הם נמצאים. חברים, זה לא חשוב בכלל, אנחנו הקמפוס, אני מהקמפוס בירושלים. היום שוטר נכנס, שוטר לא קהילתי ולא חביב ולא כמוך, שוטר, אף אחד לא, זה לא מרגיש, לא מרגש אף אחד. לא מרגש אף אחד, הם לא מפסיקים אפילו את העמקות. לא, אז אני אומר, זה בעיית סמכות בכלל. עופר, מרום, אביתר וצח מסכם. טוב, אז חשוב לי לומר, אנחנו שותפים של כולם, בסדר? וכל פנייה שתעשה אליי, אבל דרך אגב גם ליחידות הטריטוריאליות, כיוון שאני אחרי ארצי, אני מתאר לעצמי, בכל מקום שבו מדובר בדרישה סבירה ועזרה סבירה, אנחנו נמצאים שם. בסדר, יש לנו מערך שלם בתוך מחלקי הנוער, שזה התחום שלו, מניעה, שיקום, טיפול. אני מתאר לעצמי שאינה את עובדת ככה בצורה שוטפת. אנחנו נכנסים להרצאות. צריך לומר שאנחנו, דיברתי כבר על זה, אנחנו מנסים, בכל מקום שאנחנו נרסים, מבוגר משמעותי, קהילה וקשר ארוך ויציב. כי יש חשיבות להרצאה הבודדת, אני לא מוריד מחשיבותה, וזה אחד הדרישות שלי מהשטח, אבל בכל מקום התפקיד של שוטרי השטח הוא לאתר את ה, נקרא לזה ככה, החוליה החלשה, ולייצר איתה קשר ארוך ומשמעותי. לא רוצה לגזול, כי אני מבין שיש פה גם שאלות שרוצים לשאול. לא, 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 אתה יכול, להמשיך, אנחנו כבר לא נפתח, יש לנו בעיית זמן. כן. אתה רוצה לומר מילה על אובדן הסמכות של השוטר? זה לא חלק מאותו סיפור? וגם על הטענה פה שהאלימות יורדת, אבל זה לא בהכרח לא, אז תראה, זה, כולנו רואים, אבל אתם בטח מלמדים פה גם שיטות מחקר. סטטיסטיקה יכולה לשגות בשנה אחת, ואנחנו יכולים לדבר על ירידה. זה לא רוח זמן, כמעט שאנחנו מדברים על משהו של 10 שנים. אז זה גם יותר מ10 שנים, אבל משהו של 10 שנים, לא, זה כבר משהו שקשה למנפל. 10 שנים זה כבר קשה, גם 5. אז זה עניין אחד. אני לא רוצה לדבר על אובדן סמכות, למרות שבהחלט ייתכן שיש, אני חושב על שזה באימותים הגדולים. כאשר אנחנו מדברים על קבוצות, ואנחנו רואים קבוצות שמתעמתות עם קבוצות שוטרים, אנחנו באמת עשויים לחשוב שיש איזשהו אובדן של סמכות. בקשר שבין הנער, בין הנער הבודד, לבין הממסד בכלל, אני לא רואה את אובדן הסמכות הזה, יכול להיות שהוא קיים, אני לא רואה את זה, ו... בהרבה מובנים צח צודק, אנחנו צריכים להתייחס לאוכלוסיות שונות, ולא להתבייש לומר את זה גם.
לאוכלוסיות שונות, באופנים שונים. כל תפיסת העולם שלנו מבוססת על זה. לצח ולי יש פרויקט משותף שמתייחס למגזר הערבי, שרואה את הייחודיות של המגזר הערבי. אני בתפיסת העולם שלי מאמין שבקרב הנוער שיש לו חובת גיוס, המסלול הנכון הוא מסלול של שיקום, חזרה לחיים נורמטיביים ואחר כך גיוס לצהל. זה עבד בשבילי בתור ילד שנקרא לזה ילד מורכב. אני מאמין שזה יכול לעבוד גם לילדים אחרים. במגזר הערבי אנחנו מוצאים משהו אחר. אנחנו מוצאים הכוונה לפרמדיקים למשל, או הכוונה להשכלה גבוהה, דברים מן הסוג הזה. אביתר. אז אני, כאילו, הנושא הזה מדובר לא מעט, גם בזמן האחרון, גם לפני הקורונה, ולי זה מרגיש שפשוט כל הזמן מדברים, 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 ואוקיי, מה הלאה? אם זה ועדות, אם זה פאנלים, אם זה עניינים, אבל אף אחד לא מצליח לגדוע את הבעיה הזאת, ואני גם לא רואה איך אנחנו גדעים את הבעיה הזאת, בעיקר שהכל הולך ומחמיר, ילדים בכיתה ו' ז' צורכים תוכן, אם זה פורנו, אם זה טיק טוק, אם זה אינסטגרם, ואיזה ילדים שהתודעה שלהם עדיין לא כל כך מודעת, הם רואים את זה, ומתנהגים כמו שהם רואים, וזה פשוט גורם לאיזה מין מעגל כזה, וזה פשוט מעגל שהוא בלתי נמנע, ואני באמת לא רואה איך שום הזרמת כספים למערכת, או שום תוכניות, או לעשות הרצאות באמת, יעזור לזה. אני גם רואה מלא פניות, אם זה אליי או אם זה לאנשים אחרים, אמא שלי גם מורה, על ילדים שלא מגיעים לבית ספר, אין תמיכה מהצוות, המורות לא מקבלות את התלמידים בכלל, אם יש, לדוגמה, אני אתן דוגמה לאנשים מהקהילה שלי עם תסמונת טורט. לאחר כתבה, אמא אחת פנתה אליי, והיא אמרה לי, המורה ראתה, הילד שלי לא הסכימה ללכת לבית ספר, כי המורה לא הסכימה לו להיות בשיעור ולעשות טיקים. כל פעם שהוא עושה טיקים, המורה ביקשה ממנו לצאת. ולאחר הכתבה שהייתה בחדשות, כאילו שדיברתי על עצמי, אז היא הבינה באמת מה גודל הסיפור ומה זה באמת הורט, ורק לאחר מכן היא קיבלה את זה ועשתה הסברה לכיתה, והילד אחר שנה שלמה בבית באמת הצליח ללכת לבית ספר, שלא לדבר עליי שאני הייתי נמנע, עד שעברתי בעצם לחינוך מיוחד, כי לא הייתה לי ברירה אחרת מכיתה זין עד יוד, לא הלכת לבית ספר באמת מחוסר הבנה וחוסר קבלה של הצוות עצמו ושל המורים, אז אני גם חושב שזה משהו שהוא עוד מגיע מהצוות, ולא רק מהרשות החברתיות. איך לשקם ולשפר את זה, אני באמת לא רואה דרך, מרגיש לי כאילו הנושא מדובר ומדובר ומדובר, וכאילו... תוכני מים. אין איזה פתרון, כן, אין פתרון, וזה שהסטטיסטיקה עולה יורדת, זה לא משנה, כי בסופו של דבר, גם אם זה 5 ילדים, או גם אם זה ילד אחד, או יש מקרים שאתם בכלל לא מודעים אליהם, כי הם לא מדווחים, אז... תודה, אביתר. אתה מורדת אותנו עכשיו מה-30,000 לזה, למורה שכשיש לה ילד עם תסמונת טורט בכיתה, היא אומרת לו, תצא החוצה, כי זה מפריע לבוס. כן, זה בסוף הכל מתחיל משם. אתה צודק ב-100%. לסיכום, אני חושב שפשוט צריכים להתחיל לעשות ולהבין שאנחנו לא נפתור את הכל ביום אחד. זה תהליך, וכל מה שקשור לחינוך, ויגידו אנשי החינוך הרבה יותר טוב ממני, זה לוקח זמן. אבל אנחנו נשנה מציאות אם נעבוד ביחד ונעבוד כקהילה. ואני רוצה לספר סיפור קטן שהוא קצת קשור לא לרשתות החברתיות, אבל הוא מאוד דומה, הוא על אותו מקום. לפני כ-5 שנים, שהייתי יו"ר הנהגת ההורים בהוד השרון, פנו אליי, אמרו לי, תשמע, יש בעיה עם המסיבות, עם המסיבות של התיכונים. לא המסיבות הלא רשמיות, הרשמיות. אלכוהול, בלגן, סמים וזה, מה עושים? יש לנו סיירת הורים מפוארת, מה הלאה עושים? גייסנו את כולם, גייסנו את המשטרה, גייסנו את העירייה, גייסנו את הנהגת ההורים, את סיירת ההורים, והתחלנו להתנהל מול הילדים. וההורים התנהלו מול הילדים, כי לאף אחד אחר אין סמכות תכלס. ושינינו מציאות. המסיבות האלה נראות אחרת. זה לא שאין בהם בכלל אלכוהול, זה לא שבכלל אין בהם סמים, זה לא נכון. אבל יש הרבה פחות. והילדים עולים לאוטובוס בבטחה, ומגיעים בצורה נכונה, ולא חוסכים להם על אוטובוס לעשות סיבוב שני, וכבר מגיעים למסיבה כולם שטויים, כי אנחנו לא מאפשרים את זה. ושאם מישהו בכל זאת יצא שטוי במסיבה, סיירת ההורים עוטפת אותו, נותנת לו משקה מים, נותנת לו משהו לאכול קטן, ומרימה טלפון להורה שיבוא ייקח אותו. ובתי הספר מעורבים בסיפור הזה. ואם יש באפליקציה בין הילדים
שיורדים אחד על השני כדי שיקנו כרטיסים, אז סוגרים להם את האפליקציה, קוראים להם מארגנים ואומרים להם זה לא תקין, כי זה דבר שלא יכול לקרות. וככה לאט לאט הדברים נראים קצת יותר טוב. הם לא מושלמים. לכן המסקנה שלי מכל הדבר הזה, שפשוט צריכים לעשות את זה ביחד, כל קהילה להבין איפה הבעיות שמאוד כואבות לה, והן גם משתנות, לתת את האמצעים אבל לקהילה, כי אי אפשר לעשות את זה בלי אמצעים, רק שהיא תדע להשתמש אותם לכל מקום, אבל עם יעדים ומטרות, יש סיכוי שנראה חברה קצת יותר טובה. תודה, בטח. רק חשוב לי להגיד, לא אמרתי את זה, שגם אנשים בגילכם קצת יותר מבוגרים, לא בדור שלנו, אתם באמת יוצאים מנקודת הנחה שאתם מודעים לאיזה מצב ואתם מנסים למנוע אותו, וברגע שאתם סוגרים משהו, אז בני הנוער פותחים עוד שתיים. וזה באמת כמו חתול ועכבר כזה, וזה אף פעם לא נגמר, ואני באמת חושב שאי אפשר... כן, אי אפשר למנוע את זה, זה לא... תציבו עוד 50,000, לא יודע מה, עבדות הורים, עניינים וזה, הבני הנוער ישימו על זה, כאילו... כן, בדיוק, זה לא, זה לא, פה לא הפתרון, לדעתי, אז ככה חשוב לי להראות את הנקודת מבט. אז הפתרון הוא איפה? זה... להגיד שצריך לטפל בבעיה זה לא נכון, כי אנחנו רואים עוד מלא מקרים. לא, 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 הצלחת, הצלחת. לא צריך להקטין, לא צריך להקטין את ההישג, אביתר, כן. הפכת למקור תמיכה לרבים, מינפת את זה, עצמת את זה, ועשית את זה לבד, מתוך איזה סוג של אינסטינקט. כן, זה מה שרציתי להגיד, כאילו, גם אם ההורים מנסים לצמצם תוכן או לצמצם פגיעות, זה באמת לא תלוי בהם, בסופו של דבר זה אנחנו, ואני חי, אני סיימתי תיכון, אבל חייתי את בני הנוער, אז אני יודע איך זה נראה מהעולם שלנו, ואיך שזה נראה מהצד שלכם, זה לא בהכרח נכון. נכון. תודה, אביתר. כן. איזה כיף. כל הכבוד. מותר, מותר, אז זה שאתה נבוך זה בסדר. צח, בוא תסכם. אז קודם כל אני אגיד גם תודה רבה לקהל האנרגטי, וגם תודה רבה לכל חברי וחברת הפאנל שהגעתם, מאוד מאוד חשוב לנו, ואתה באמת ריגשת אותנו, ואני יכול להגיד לך מהצד של כולנו, גם כהורה וגם כאיש חינוך, ששינית גם אצלנו תפיסות, לא רק אצל האנשים הצעירים, גם אצלנו, ו... הכוונה שהמעגלים שאתה השפעת עלינו נשפיע על מעגלים נוספים, ככה באופן אישי, תודה. אני אתחיל במה שאתה התחלת להגיד. אנחנו לא נמצאים איפה שהנוער נמצא. אנחנו לא ברשת, אנחנו לא נמצאים שם, אנחנו לא מבינים עד לסוף את העולם הזה, וגם הדור הזה, כל דור יש לו כבר אלמנט חדש, בני 18 לא מבינים את הבני 14, והבני 14 כבר לא נמצאים איפה שגילי 10 נמצאים. ורמת המוגנות שלנו יורדת ויורדת, ורמת האלימות כזו או אחרת עולה, ודברים שנעשים בסתר, קורים דברים שבמול מצלמות ובאור יום ובגינות, אולי היה פחות קורה, והיום אנחנו כבר לא רואים אותם, וצריך לומר את זה, גם אצלנו יובר, פתחנו הרי... לא, אני אומר, אתה אומר את זה, אבל בלי אפילו סימן שאלה שמקודם הוצב בפניך, כי האמת שההורים שלי לא ידעו עליי כלום. לא היה אז וואטסאפ, לא היה טלפון, הייתי הולך לאיבוד, לקח לי בין יפו לבת ים, לחולון, הם לא ידעו, לא נעים לומר, ההורים היום גם יודעים. טיפלתי. אני מנסה להבין עד כמה ההורים לא יודעים היום שידעו בעבר. מה ההורים ידעו בעבר? את המורים הם באו לאספת מורים פעם ב... אבל... פעם ב... אוקיי. כן.
ילדים שונים, בעיות שונות, קשיים שונים, אתגרים שונים, אבל צריך לומר, בגלל שזה כל כך נגיש להגיע לאותו נכון. פרט, בן או בת שבני 9 ו-10, מעולם זה לא היה יותר פשוט לפגוע או להיפגע. אני גם מזכיר את הלפגוע פה, מי שלא מבין, זה בא לשני הכיוונים. רובנו מכירים מטופל שלי שהוא לא הבין בכלל שהוא פוגע. הוא שלח טקסטים, כמו שדיברת, שכך הוא הבין מהאינטרנט, שככה מדברים. ופגיעות מאוד מאוד קשות, שכמובן אחר כך הוא חווה את זה בעצמו. האירוע זה אירוע שאנחנו כרגע לפחות לא נמצאים שם, ובאמת צריך לסמן מה אנחנו יודעים ומה אנחנו לא יודעים. צריך לומר שבמיקוד אצלנו, גם הסטודנטים שלנו יודעים, אנחנו בשנה השנייה לוקחים שנה שלמה במיקוד לנוער בסיכון שעוסק אך ורק במוגנות ומוגנות ברשת, ושמים על זה על סדר היום. וכמו שככה עינב שאחראית בדיוק התחום של מנהיגות נוער, אמרה מקודם, אנחנו צריכים להאמין בנוער ובילדים ולראות בהם כמי שאמור להוביל אותנו לכיוונים הנכונים, להקשיב להם, ללמוד ממכם ולהוביל אותנו למקומות טובים יותר. אנחנו כהורי מבוגר עם צניעות, גם כאנשי חינוך וגם כהורים, צריכים לתת לחברים הצעירים שלנו להוביל אותנו, להגיד לנו מה קורה ולאן צריך להיות ללכת. התפקיד שלנו כולנו זה באמת לתת להם את הבמה, להתפתח ולפרוח, ולא להתמודד כל היום במגננה של אי-מוגנות. אולי אני אשלים במשפט האחרון ואגיד שיש כאן הזדמנות היסטורית. השנתיים של הקורונה חשפה דברים שהיו לפני. ובתוך הדבר הזה יש לנו פתאום הזדמנות לראות איפה החורים ואיפה הסדקים, ולחזור, אתה אמרת את זה מקודם, למה שעשינו בדיוק לפני שנתיים, זו תהיה טעות גדולה מאוד. ולכן היום ראשון אצל השרה, זה הדבר הראשון ששמים על השולחן, לשאול את השאלה את סדר היום מחדש, שחלק ממנו דובר, והסדר היום הזה הוא שונה בכפר קסם, והוא שונה בטורען, והוא שונה באקו, והוא שונה בערים מעורבות אחרות. והוא שונה ברמת השרון בין מורשה למזרח. אבל צריך להגיד את זה בכל רם, כי כשאנחנו מדברים על אלימות, האלימות היא שונה. ילד היום, שירו ליד הבית שלו, ירי שוגג, או ילד שנהרג לפני 3 שבועות, זה אלימות אחרת מפגיעה, שלא נדבר במקומות שיש לך גם פגיעה מסוג כזה וגם פגיעה מסוג אחרת. ולכן האירוע הזה הוא באמת, כמו שטובה הגדירה אותו, כמגפה, ואם מתייחסים לאירוע הזה כמגפה שצריך לטפל בה, אז אנחנו צריכים להחליט כולנו ביחד שזה הסדר יום, וצריך לנהל את זה כמו אירוע שבו אתה מזהה איפה האתגרים, איפה הקשיים, ממפה את זה, ונותן עבודה ישירה מול האתגרים שיש לנו. מה את אומרת, סליחה? אז בדיוק המשפט הבא, וכך אמרת את זה מאוד יפה, בלי מעגל המשפחה זה לא יעבוד. זה מעגל הפרט, משפחה, קהילה, אבל האלמנט האוטונומי, ודעתי כולנו דיברנו על אוטונומיה ואמון, זה עלה פה כמה פעמים, האוטונומיה בהקשר הרשותי, שרשות יודעת מה היא צריכה, אני מבין מה שרמזת מקודם, שיש רשויות שתשקיע לא, שם אני, ויעלם. אני מזכיר כל מילה שאתה אומרים, וגם אנחנו, עבר לנו הזמן, אני רק אומר, כשאומרים, יכול להיות מהמקומות שאני בא, עורך דין קהילתי, 30 שנה אני רואה רק את הרוע. אז אני אומר באמת, הילדים שלי גם אומרים לי, הם כבר גדולים, הפרספקטיבה שלך היא של מחלה, אתה רואה רק את הקולונוסקופ בדיוק. אבל כשאתה אומר משפחה וזה, והורים, מטפלים ושילוב, יש מקומות שכל האלמנטים האלה לא קיימים. אבל יובל, ושלא נסיים בלי המשפט האחרון הזה, אנחנו לא מאשימים את הילד, ואנחנו מבינים שאם אנחנו ניתן רק טיפול רגשי, זה לא הסיפור. המערכת פה היא גם לפתח מנהיגים, לפתח הורות, הורים, שבאמת כולנו כהורים. עבודים בתוך המערכת הזאת, בעיקר מחזיקים אצבעות שהילד שלי לא יהיה זה שפוגע או ייפגע, וזה לא מקום טוב להיות בו, זה לא מקום אקטיבי או מקום מניעתי, שנייה עיניו, ובמקום הזה, זה התפקיד של האחריות של כולנו, לפתח את הדור הבא ולתת את האוטונומיה למערכות, לרוץ ולעבוד. תודה. חברים, תודה רבה לכם, מחיאות כפיים לתפקיד.